תודה שנשארתם איתנו. עד לפני 25 שנים, סין נחשבה בישראל כמעט כמדינת אויב שמתייצבת נגד ישראל בכל פורום אפשרי. מאז כוננו יחסים דיפלומטיים עם סין, הקשרים הכלכליים התהדקו, אבל האם זה אומר שסין היא בעלת ברית? ראש הממשלה נתניהו מגיע היום לבייג'ין, הוא יצטרך לבדוק את זה. מתן וילנאי, לשעבר שגריר ישראל בסין, ממש עד לאחרונה, שלום. יעל עינב, מנכ"לית וואי צ'יינה, חברה לפיתוח עסקי בסין, שלום. אז איך היית מגדיר עכשיו את סין? בעלת ברית? לא, כאילו, איפה זה עומד? היא לא בעלת ברית, היא בהחלט ידידה, אבל הסינים זה לא המושגים שלנו. צריך להבין, כל מי שהיה מגיע אליי, כמו ראש הממשלה, נשיא, הגיעו אליי כולם, הייתי אומר להם בהתחלה, כל מה שאתם יודעים על העולם, תמחקו, תשכחו, אתם לא יודעים כלום, אתם עכשיו בכיתה א', מתחילים הכל מההתחלה. זה סין. לכן המושגים שאנחנו מורגלים בהם, אצל הסינים זה נראה אחרת לגמרי. זאת אומרת, שונה לחלוט. תגיד, מתן, איך אתה מסביר את זה באמת, את הראייה של הסינים אותנו, הג'וק הקטן הזה? הסינים הם מאוד פרקטיים. אני רוצה להזכיר לכם, ויעל אולי זוכרת, הנאומים של מאו בשנות ה-50 נגד הישות הציונית היו קיצוניים בצורה מדהימה, והיחסים של היום. זאת אומרת, עברנו דרך מאוד ארוכה. הסינים צריכים מאיתנו טכנולוגיה, הם צריכים מאיתנו חדשנות. אלה מילות מפתח בסין. טוונצ'ין, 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 הנשיא דופק על השולחן, זה חדשנות. זה, הם רואים את ישראל כמודל. הם לא מבינים איך מהכפר הזה עיר קטנה של 8 וכמה מיליון יוצאת כל כך הרבה חדשנות, כל כך הרבה פרסי נובל, כל כך הרבה טמפרמנט. את זה הם מנסים ללמוד, והם רוצים להשתמש בזה בכלכלה הסינית. וגם הגמבי זה היין אורז הזה? הגמבי זה... איך התרגע? לא, זה נחל. הגמבי זה השתייה. זה ליקר, לא ממש חזק, לא יותר מ-80%, יכול להרוג פיל. ושותים אותו כל הזמן. אתה שותה והופך את הכוס כדי לא רוצה יריקה. עכשיו, גמבי כזה, אתה עושה 12 כאלה בארוחה, אתה יוצא על 4, אם אתה יוצא בכלל. והם נהנים מזה, זה חלק מהפולקלור, ויעל ציינה את זה. לא שמים הכל על השולחן, זה סוג כזה של אלימות לשים על השולחן. מדברים על כל העולם ובני דודו, וזה נורא חשוב, ויוצרים את הגוונשי, ובסוף גם ישאלו על הנושא המרכזי שלשמו התכנסנו. טוב, נקווה שיהיה ביקור מוצלח לראש הממשלה. חברים, תודה רבה לכם. תודה רבה. עד כאן עושים סדר להיום, מיד אחרינו ששי, מחר תהיה כאן גל גבאי ואנחנו נתראה ביום שלישי. שומעים אותנו עדיין, מתן, 4.5 שנים, חזרת איש אחר? לגמרי. הוא גם הפך את השגרירות סין למשהו אחר. לגמרי. אתה רואה את העולם שונה לחלוטין. קצב לא אחר? יגרו אותני, לא יגרו אותי לפוליטיקה עם 10 בולדוזרים. No way, אין סיכוי. ואתה רואה את העולם אחר. אתה רואה את העולם, אני אומר, כמו סין לפעמים. עולם שונה לחלוטין. זה נותן יותר... קצת רוגע או להפך? מה זה? זה מביא קצת רוגע או להפך? זה מביא רוגע. הסינים אנשים רגועים סופו של דבר, זה מביא רוגע עצור. הכל נראה גם בקווי זמן אחר.